בסרטון חדש עם יובל. והיום אנחנו משחקים ברול סטארס. אחרי הסרטון הקודם שממש הצליח, הגענו ל-300 ומשהו צפיות, אז תודה רבה לכם ויאללה, בואו נתחיל. יובל, מה אתה רוצה להתחיל? איזה מוד? אני אומר אולי נתחיל בחיסול. יאללה, שמתי חיסול. אתה יודע מה? אני אהיה ספייק. בא לי את ספייק. אוקיי, אני נראה לי... אני אהיה סקוויק. אוקיי, יאללה. אתה סקוויק? סקוויק. אוקיי. יאללה. אוי, יש איתנו, מה? הוא לא זז אבל. מה? אוי, אוי ואבוי. וואו, מיסטר פיבה. מתתי? לא מתתי. יו, אני כל כך לא. זה... מתתי, אני מתתי. גרו טוב, ואין זה שם. אני מת. אני גמור. יו. תקשיב, הרגנו את זה, הרגנו את ה... אני מתתי פעם. מרפי... מה היה אפס? יו, אני מת. אני חד משמעית. מלא, הפינגון שלו מטורף. די, הם חזקים! אוקיי, זה לא רציני. כן, אני הלידר ואני... אני איזה גרועה, או שאני סתם כאילו... די, הם שוברים אותנו. טוב, ניצחו? אני חושב, אני מניח... אני עם 309. קרו FK. הרגתי את אמז. הרגתי את הקרו כי הוא היה FK. תשמע, כעיקרון מי ש-FK, אני בדרך כלל לא הורג אנשים שהם FKים, אבל כאילו, תשמע, זה חיסול. במקרה הזה. אוי לא, נשאר להם 4 ניצחונות. ואני נשאר 6. אוקיי, אני הרגתי אחד מהם, נשאר להם 7 ו... 5 לנו? זה רע. יש להם 7, תקשיב. תכתבו בתגובות. לא, הרגתי את הקרו. תגיבו לנו איזה משחק אתם רוצים ש... מתת? תגיבו לנו איזה משחקים אתם רוצים שנעלה ביחד. פורטנייט, מיינקראפט. או שנמשיך עם ברול סטארס. כן, כי בינתיים זה מצליח מאוד. יובל... אני לא מתתי. הם עשו לנו 10-7. אני מתתי 6 פעמים מתוך 10. וואו, ירדתי מזה 6 גבים. אני ירדתי 2. מה? טוב, בגלל שספייק אצל רמה 20, אנחנו לא נמשיך איתו היום. אני שם את קרל, אני טוב איתו. מה אתה רוצה לשים? רוצה להמשיך עם חיסון? אולי נשים קרב מכריע זוג. זוג? יאללה, זוג. שמתי זוג. אני שם את סופיה, אני טוב איתה. סופיה? כן. אני לא טוב איתה. אני מטורף איתה. מי זה? מי זו הדמות הזאת? שיוצא בעתיד. כן, אתם לא יודעים על מה אנחנו מדברים. הדמות למטה, אני נראה לכם משחק הבא. טוב, בוא לאמצע, נו, יאללה. הנה, אני הרגתי את הדרג. הרגתי את הדרג כמעט. טוב, כל זה שלנו, כל זה שלנו. לא, זה לא. רק 2. 4, אנחנו לא יודעים. וואי, הוא ריסק אותי. כן, הוא הרג אותי, אמרתי לך. וואו, כאילו לא אמרתי לך כלום, אבל כן, וואו, פאק, ירדתי. אוקיי, אני ממשיך עם קרל. אתה יודע מה? בא לי לשים... רוצה שוד? טוב, נעשה שוד. תקשיב, שוד לקרל מטורף, אני אומר לך. אנחנו מנצחים בדוק. לא, אתה יודע שסופיה מורידה 5 באולטי שלה? 5? כן. 5%. לא, אני אגיד לך ככה, לקרל, אני לקחתי לו גאדג'ט של השריפה, ואז אם אני שם את זה על הכספת, זה מוריד אחוז נראה לי כל שנייה. זה שבור, כאילו, זה נשאר איזה 5 שניות ככה, תחשוב שזה 7%, כי גם פוגע לא חזור. זה גאדג'ט או הדבר הצהוב הזה? גאדג'ט. לא, הדבר הצהוב הזה, מה? זה יוריד רק 3 פעמים. לא. אני יכול לפגוע עם זה 3 פעמים, אבל זה לא מוריד פעם אחת. תקשיב, אני אראה לך תכף, בסדר? לא, הם פגעו בנו. מי? הם הורידו לנו. פאק, אני מת. מתתי, נראה לי בגללך. חוסם. חוסם. זה אולטי של כל גאון. וואו, האמת
לא. שברו אותנו. אין לי כוח. אני פורץ אותם? והנה, אנחנו נקרא אותם שם. לא אכפת לי שיפרצו אותנו, שיעשו מה שבא היי, להם. בוא. קולט. בוא. הנה, הורדתי. זרקת אליהם, תראה, זרקת אליהם. הנה, זה גם שרפת את הקולט. ראית? זה מוריד להם, אחי. לא, אנחנו עכשיו לא בפיגור כל כך. אני יודע, בגלל הגדות שלי, זה ממשיך להוריד להם, אחי. זה עדיין מוריד? לא, זהו, זה כבר הפסיק. שמתי את האולטי שלי. יאללה, אנחנו מובילים. יופי. לא, שמה את האולטי שלה. על המקום שבו אני יורה, אחי. ועליי מהצד השני. היא תקעה אותי. וואו, אנחנו מובילים. איזה מהפך. לא, היא פוגעת בנו. לא. תקשיב, תתרחק מהכספת. כי הפני היא, לא פני. ג'סי, אם היא פוגעת בך, זה כאילו היריעה שלה מתמשכת. די, זה שבור, האולטי שלה שבור. שברו אותנו. אני עושה אליהם את האולטי. אני לא שומר את האולטי לכספת, את הגאדג'ט שלי לכספת. תראו, פגעתי גם בקולט, גם בדיינמייט. אני מוריד להם מלא. אני גם הורדתי להם. נצחים, פליז. יואו, קבל! נו. יואו! 5, 4, 3. לא! יש! הגאדג'ט שלי, אחי, זה הגאדג'ט שלי עשה הכל. הקולט שלהם שחקן כוכב, אם כבר ג'סי. היא הייתה מטורפת, אבל למי אכפת? ניצחנו. טוב, יאללה, אולי נעשה משחק מחדש. אוי, יצאתי. אוי, לא. תשמע, כעיקרון, בינתיים אני עוד שנייה, תראה, אני לא יודע איך אומרים את זה, אבל כאילו בטירים, אפשר לקרוא לזה ככה? תראה, אני רוצה 80. אני רוצה שנייה... בוא ננסה שוב קרב מכריע, כי היינו טובים. יאללה, נשים קרב מכריע. בוא נראה. אז אני לא עם קרלה, אני לא טוב עם קרלה. זוג. אני אשים את... פעם שעברה. אדגר טוב. אני רמה 21 איתה. אני רמה את 20, כי אני לא כזה משחק איתה. היא מטורפת. היא טובה, כן. היא פוגעת? שמע, אני אשים... עולה לחיים. אני אשים את... אני אשים את... תקשיב, נכון יש את הדמות הזאת, שכחת איך קוראים לה, יחסית חדשה, היא בצבע אדום, המדהים כאילו. מקס? לא, היא חדשה. נו, אז זאתי שהיא כמו ברלי, שזורקת עליך רעל כזה. לא, לא נלך לאמצע הפעם. כן. אחר כך אני אראה לך אותה, סבבה? היא פשוט החיקוי של ברלי, רק יותר טוב. האולטי שלה, תקשיב, היא יורה כמו ברלי, רק שזה משאיר, אוי ובוא, יש עליי ברוק. הרגתי, עשיתי לנו מלא. יש עליי ברוק עם 7, על מה אתה מדבר? אני פורצת. מה פורצת אותו, אחי? אני עליו. אוקיי, נייס. כן, יריתי עליו מצד, תיקח את זה. טוב, השתלטנו על האמצע, זה די שלנו. כן, יש פה מישהו. אמזים 3. הנה, גם יש את הלאון. ויש לה זה לאון. וואו, אני גמור. אתה תסתדר שם או לא? אני מתתי. לא, עכשיו היא תהיה מלא, לא. נו, אין לה חיים, מה עשית? איך אין שם? אתה פרצת אותה. ברח, לא. אל תדאג, אני אעשה ככה. וואו. לא, זה מילה לחיים. כמעט פגעתי בלאון, אם לא היה לו את המגן. זהו, ממצב מטורף הפכנו למצב. כן, כי פרצת אותם. למה פרצת אותם? לא הבנתי. פרצת. אני לא פרצתי אותם, אני יריתי עליהם מרחוק. תיזהר. לא, פאק. כאילו, לא, הם באים. תברח הצידה, הם לא יודעים מה שקרה. תברח, תעשת אותי. run. 3, 2, 1, אני חוזר. היינו במצב ששנינו היינו עם 10 ומתנו שנינו עם 0. כולם עכשיו שם איזה 80. כנס. אני גמור, אחי, וואו, חיסלו אותי במכה. אוי, לא. לא, מה? אוי, לא. לא, אמיתי. לא, זה לא, אני בזבזתי עליו מלא כדורים, אחי, וואו, היינו במצב הכי טוב שהיינו יכולים להיות, ואז מתנו.
מקום שני זה מכובד. האם זה הייתה ממש טובה? אני אשים אותה. נכון, גם הפרנק רצח אותנו בסיבוב הראשון, יכול להיות שזה יהיה שילוב טוב. אתה יודע מה? אני שם את פרנק. מה? פרנק לאמצע יחסית טוב, כי הירייה שלו כאילו עוברת, ואז אם אתה בתיבה, כמו שהוא עשה לנו. הוא פשוט כפל את שנינו, אותי הוא הרג שהוא עשה את האולטי, ואותך הוא פשוט השתיק. אתה רוצה ללכת לאמצע? אפשר לנסות. לא. אוקיי, כולם באים לפה, אני רק מהצד, אני מת לאתגר אחי. אני מת לאתגר, אני שקרמתתי לאתגר הזאת. שמע, אני רק אמרתי לך, אני כאילו, שמע, בלי האמצע אנחנו גמורים, אנחנו שבורים, בלי האמצע. לא, אבל יש שם אתגר. יש פה מישהו, אברח, כן. יש לי אולטי. No problem, כן, אני אשתיק אותם. לא. יש עליי אתגר עם 8 ופרנק, אחי. תמותו, יא מכוערים מסריחים. תברח, תירה עליהם, תברח. וואו, פאק. בוא נשאר פה בשיח עד ש... למה? לא. זה קולונל לפס. יש עליי אתגר עם 10, אחי. אני מתחבא בשיח. יש עליי אתגר לא. אני נכנס לי. השתקתי אותו. פרצה אותי אתגר. אחי, הרגתי דו ופרץ אותי אתגר. אתה הרגת אותו, גנבת לי את הקיל. אחי, אם הוא פורץ לך, תשים את האולטי ותתחיל לברוח את החיים. אני הרגתי, תקשיב, הרגנו נכנסתי לשיח. הרגנו דו עם 6, ששנינו היינו עם 0 ב-1. נראה לי אני הייתי עם 1. מתקשרים אליך, למה? לא, זה קורא לגיטרה שלי. מה, יש לך גיטרה היום? לא. שנייה, אני יוצא. זה לא שכחו את הסרטון. השתקתי אותו. יובל, אני עוד חי, אני בורח. טוב, תקשיבו, יובל דקה לך. יש לו מורה לגיטרה. פאק, הוא יהיה פה בזון. יש לו מורה לגיטרה. וואו, אני מול אתגרים 8. אוקיי, הפסדתי. הוא גם מת. פאק, הוא מת. לא להאמין. תקשיבו, זה היה יכול להיות המשחק הכי טוב שהיה, כאילו, עד עכשיו. פתאום יש לו גיטרה. אני אבטל את הסרטון, כאילו, אני אעלה לכם את המשחקים שעשינו, אבל אתם לא תראו הכל, כי כנראה אנחנו נעשה פה עוד משחקים. טוב, בינתיים עד שהוא יחזור. בואו נגיע ל50 סאבים. אני יודע שזה קצת קשה, כי אנחנו רק ב-31. אבל אני סומך עליכם. אם אתם רוצים שאני אעשה לייב של צופים בפורטנייט, ואני אשחק אתכם בולסטארס בפורטנייט, שימו סאב, נגיע ל50 סאבים, אני אעשה לכם את זה, ויאללה. הוא בדיוק חזר, אז אנחנו במשחק הבא, יאללה. טוב. יאללה. זה מתחיל. אוקיי, אז תקשיב, יובל, אתה לא מבין מה קרה שלחת, אתה לא ראית, אבל פרץ אותי אתגר עם 8, ניסיתי להשתיק אותו, ואז שמו אותי. קפצו עליי. טוב, לי אין כוח זוג, אני שונא זוג. נכון. אנחנו שים נוקאוט. נוקאוט, אז אני שם את בל. אני שם את בבל. מניסיון יובל, הוא יודע שאני טוב עם בל בנוקאוט. אם אתם רוצים שנעשה גם משחק עם צופים, עם אחד מכם, בדיוק אמרתי להם, שאם נגיע ל50 סאבים, אוקיי? נעשה משחקי צופים, אני אפתח לייב ראשון בערוץ, אוקיי? ויעשה איתם משחקי צופים, פורטנייט, מיינקראפט, מה שאתם רוצים. סבבה? אז יאללה, בואו ננסה להגיע ל50 סאבים, סמך עליכם. וואו, המון דשי איתנו. הרגתי את הטרה. אני הורג את המקס, אם היא לא תפסיק לזוז. בבקשה נורמלית, שתפסיק לזוז. תשמע, אני יכול לבקש. אני נכנס מהכחול, אתה נכנס מהאדום, אוקיי? מה? הרגתי. לא, רציתי שתיכנס איתי. אבל הרגתי אותו. אבל אני מתתי. למה נכנסת? פיגור. יואו, פגעתי בסקוויק. תקן אותי, שתראה מישהו בדיוק. במילא רצחנו אותם.
זה היה משחק מהיר מדי. יאללה, בוא נעשה עכשיו משחק נראה לי אחרון. כן? לסיים את זה, תעשה לשחק מחדש. יאללה, שמתי לשחק מחדש. יאללה. חייבים לנצח לסיום. ובואו נגיע 25 לייקים. 25 לייקים, זה נראה לי מטרה הגיונית. בואו נגיע ל-25 לייקים, ואולי יהיה חלק 3, כי זה חלק 2. אם מישהו לא ראה, לכו תראו את חלק 1 של הסרטון. יש בערוץ שלי. ואנחנו גמורים. לא מאמין, אדגר מרפא חיים, זה שבור, תקשיבו. מישהו חושב ש... איך הוא הרג אותה, מה? שיש לו נראה לי... אני יודע מה זה הגאדג'ט הזה. הוא עושה גאדג'ט ש... הנה, שזה ברגע שזה מסומן עליו, אז טק, זה מוריד לו חיים נראה לי. הנה, אם הם נכנסים אני פורק אותם. פאק, בזבזתי את האולטי. לא! רגע, אתה, בבל? יש! יו! הרגתי אותה. אוי ובוי. מי זאת שלי? לא, זאת... היא רצחה אותי מולטי. מה אתה עושה? אל תפרוץ. אני הייתי לבד. תשמע, כי אתה לא עזרת לי. טוב, לא נורא, לא נורא. אני הרגתי את לא, אני הרגתי. אני הרגתי. זה אבדוק אחר כך בריפליי. טוב. די, למה היא פורצת אותי? טוב, הוא הרג אותה. הוא רצח אותה. יואו, התחמקתי, נשבע. אני גם התחמקתי מזה, וזה אחד הקשים. לא, אימא'לה. אל תדאג, פגעתי בשתיהם, אבל... לא! פרי פה. אתה 1 מול 2. אני 1 מול 2. סיכוי, כאילו... אני עשיתי 1 מול 3 פעם אחת. אני גם. אז זה הגיוני. אבל זה קשה, במיוחד שיש מונדי בשיחים שאני לא רואה. פאק, אין נראות. אני נראה לך שנפרוץ אותך. די, אני פספס הכל. המונדי גמורה, המונדי... הרגה אותך במכה. היא הרגה אותי במכה. עוד משחק, אחרון, יאללה, שים רדי. חייב לנצח לסיום, זה הטאץ'. אז משחק אחרון, ויאללה, בוא ננצח. יש נגדנו בל. ומי שרוצה לשחק איתנו, תכתבו בתגובות. למה מגיע לכם לשחק איתנו? כן, ואנחנו נבחר 1 או 2 מכם ששחקו איתנו. או אפילו, אם אתם רוצים, אולי נבחר 8 מכם. 8 מאלה שכתבו לנו בתגובות לשחק. אולי נבחר אתכם, כי אולי נעשה מוד נגיד של... קרב ידידותי כזה. כן, קרב ידידותי. אז תרשמו בתגובות אם אתם רוצים לשחק איתנו, ויכול להיות שתשחקו איתנו בסרטון הבא. שלך יובל. אתה בבל והם פרצו אותך והרגו. אני הייתי לבד. מה? תשמע, אני לא יודע איך אני מתתי. מתת כי אתה גרוע. טוב, בסדר. רצחתי 2, מה תגיד? יופי, אז בוא נפרוץ את השלושתנו. איזה בל, היא שלי. פאק. היא הרגה אותי. היא הרגה אותך, כן. זה לא טוב. תשמע, אתם 2 על 1, מה לא טוב בזה? אוקיי, רצחנו אותם. ניצחנו. יובל, מה אתה חושב יהיה שחקן כוכב? פגעתי בשלושתם מלא, תקשיב. הם פגועים מלא, נשבע, אני הורגת שלושתם רק עם ירייה אחת. הרגתי את שלושתם, מה? היא ברחה? אוי, הגרי ברח. מתי הוא הספיק? טמבל. לא. פגעתי בו עם מולטי. לא פגעתי בו עם מולטי. בחיים הוא לא מנצח, בחיים. תקשיב, אם הגרי הזה מנצח אותה, עושים עוד משחק. אני דופק לבלוק. לא, אני לא יכול עוד משחק פאק. נו, מהר, תרגיע אותו. שר לנו דקה לסרטון, יובל. דקה לסרטון, קדימה, חצי דקה, תרגיע אותו. נו, זה לא כזה קשה, זה גרי גרוע. וואו, היא מושכת זמן, נו, היא מכוערת. היא כאילו, הוא מחכה שהיא תיכנס בפורטל הזה, ואז היא תרגיע אותו! יואו, גם בדיוק בזמן. טוב, אז זה הזמן לסיים את הסרטון, חברים. מצטערים שזה לא היה סיום מרגש, אבל
אין לי עוד זמן, המצלמה שעומדת להיסגר, ויאללה, ביי. נתראה בסרטון הבא.